הבוקר התקיימה ישיבת הממשלה המעשית הראשונה במשרד ראש הממשלה בירושלים. בזה אחר זה נכנסו השרים החדשים והתרגלו למעמד החדש. חברים, יום שמח, ישיבת ממשלה חדשה, יציבה, כיף גדול. ורק להגיד לכולם שאנחנו, הממשלה שלנו, ועל זה היה דיון כבר אתמול בלילה, מתכוונת להתמודד עם הנושא של יוקר המחיה, עושים עכשיו עבודת מטה, בשורות טובות בקרוב. כמו שאמרתי, אחת ההחלטות הראשונות שלי הייתו לבחון את הנת"צ על ויש אחד, על איילון, על מישור החוף, נת"צים ריקים לא יהיו בבית ספרי. ראש הממשלה נתניהו אמר בפתח הישיבה. הממשלה הקודמת לא הייתה מאוחדת סביב שום מטרה לאומית. הייתה להם רק מטרה אחת, למנוע את הרגע הזה. מעבר לכך, שום דבר. כל אחד משך לכיוון אחר, והמדינה עמדה במקום. כתוצאה מכך הצטברו בעיות רבות וחוסר מס מוחלט של הממשלה הקודמת בתחומים רבים. נתניהו התייחס גם לסוגיה האיראנית והדגיש. אנחנו נפעל בצורה עוצמתית וגלויה במישור הבינלאומי נגד החזרה להסכם הגרעין, לא רק בשיחות עם מנהיגים מאחורי דלתיים סגורות, אלא גם באופן עוצמתי וגלוי מול דעת הקהל העולמית, לצערי בניגוד לדעה הרווחת, שהסכם הגרעין המסוכן הזה ירד מהפרק, אחרי האירועים האחרונים באיראן, אני חושב שהאפשרות הזאת עדיין לא ירדה סופית מהפרק. בישיבתה אישרה הממשלה את מינוים של 6 סגני שרים. מי שנותרו בינתיים בחוץ הם חברי הכנסת אלמוג כהן ומאי גולן, שיחכו לתיקון החוק שיאפשר מינוי של יותר מסגן אחד במשרד.